נתי, אני יושבת בגוש עציון בתעסוק חיל, מקבלת את כל פניות החיילים על בסיס יומי, דקתי, שעתי, 24/6. גם במוצאי שבת יש לי הודעות בטלפון שחיילים מחפשים אותנו. אז אני שנה שביעית בתוכנית, אני אימא, וזו תמונה גיוס האחרון של הבת שלי שבנסופה להתשחרר. יש לי עוד אחד שהתגייס עכשיו למשטרה, ואני גם אימא של החיילים שלי וגם אימא של החיילים של תעסוק חיל. זה הדברים המאוד מאוד מיוחדים שקורים כאן, יחד עם נתי, יחד עם אריה, יחד איתכם. כל שיתופי הפעולה שאנחנו יכולים לעשות כדי באמת לאפשר לחיילים לחיות בכבוד תוך כדי השירות שלהם, ושלא ינשרו בגלל המצב הסוציאלי שלהם. שלום, אני דוב, חייל בודד משוחרר שהשתחררתי בערך לפני 3 שבועות. אחד הדברים שבאמת עזר לי להמשיך לאורך השירות, זה לפגוש אנשים שבאמת יצא לי לדבר איתם, ובאמת הערכתי את השיחה שלהם כי הם העריכו אותי. ואין את זה, וזה לא קיים הרבה, לא בצבא ולא מחוץ לצבא. אנחנו נותנים את המענה בעצם לחיילים שמגיעים, לאו דווקא חיילים בודדים, כל חייל שמגיע במצב סוציו-אקונומי שהוא נמוך. כן, קושי בלתת מענה לחייל מעכשיו לעכשיו לפני שיש לו אישור, כן לסדר לו מקום במגורים, כן חדר בנים, חדר בנות, כן אם הוא ממוצא יהודי, לא יהודי, כן אם הוא דתי ולשים אותו בחדר עם מישהו שהוא לא דתי בגלל עניין של שבת, כן אם זו בת שהיא לצערי עברה איזושהי הטרדה ולשים אותה במקום שאני יודעת שאף אחד לא יכול להתקרב אליה גם בשעות לא רגילות. לכם יש את הפריבילגיה להחזיק את המנעד הרחב שדיברתם עליו פה. חרדים לשעבר, אנשים בכלל מהמגזר הכללי שההורים לא פנויים אליהם רגשית. אז יכול להיות שיש להם מקום להגיע אליו בשישי שבת, אבל הוא לא פנוי רגשית. אין מקום להכיל אותם בשישי שבת. הם בתפקידים שלהם בכלל משמשים כהורים בהיבטים תעסוקתיים. לאנשים שאתם נתקלים בהם הרבה. חידוש הוא של אהבת האדם, אהבת הבריות. להאמין בבני אדם, להאמין בחיילים, להאמין במלשבים, להאמין בחיילות. לתת את ההזדמנות, לתת את היכולת לבני האדם ולחיילים בעיקר. זה מה שאנחנו עושים יום יום. וכדי להבין, דבר ראשון אנחנו צריכים להבין שאותו מטה הוא לא רק מטה, הוא לא יבש. יש לו את היכולת לפרוח, יש לו את היכולת לגדול, יש לו את היכולת לגלות את עצמו. אז אני אמליץ לכם לטפח ולשמור על המתנדבים המדהימים האלו, לשמור על עצמכם, וכל מה שאתם תרצו ותצטרכו מאיתנו לשיתוף פעולה הזה, אז בלב רחב. תודה גדולה.